אז מה מתחדש בהכלה בתשעה? לשם המחשה של תפיסת העבודה, הבה ונדמיין בניין בין 4 קומות. הקומה הראשונה הינה התשתית התרבותית והארגונית של בית הספר. המשימה העיקרית של ההכלה בהקשר הזה היא עבודה על תפיסות ההכלה והבניה של צוותים רב-מקצועיים שנפגשים בסדירות של אחת לשבוע. ולמה זה חשוב? הבניה בסדירות קבועה של צוותים רב-מקצועיים לטיפול בתלמידים בסיכון מאפשרת להגיע ליותר תלמידים בעזרת שימוש בכלים של מיפוי ובניית תוכניות התערבות. כאשר כל מורה זוכה להיפגש עם הצוות הרב-מקצועי 2-3 בשנה ולדון איתו על תלמידים מאתגרים, דפוס העבודה משתנה מדפוס מגיב לדפוס של מניעה. המורים זוכים לחוויית הכלה ותמיכה, ובעיקר מרגישים שהם לא לבד מול המקרה. העבודה בצוותים רב-מקצועיים מאפשרת התבוננות מערכתית על בית הספר. בשיחה עם אורנה אשרם, מנהלת בית הספר פינסקר בקריית אתא, אפשר לשמוע על תהליך ההבניה. התחלנו במין פעם אחת לחודש עם הדרכה חיצונית, לדבר אחרת. ואותם המורות שהלכו איתם התחלנו. זאת אומרת, התחלתם, למה את מתכוונת? בעצם היה פה שילוב של פסיכולוגית, יועצת, מורת שילוב עם הדרכה חיצונית, וזימנו מורות מחנכות. וזימנו מחנכות לשמוע, האמת היא שבהתחלה אנחנו אפילו לא ידענו מה לשמוע. מהרגע שהתכנס הצוות לראשונה, צוות הרב מקצועי בעצם לא ידענו לאן ללכת. לא ידענו לאן ללכת, לא ידענו לאן אנחנו הולכים, ובאמת ההדרכה החיצונית הובילה אותנו לכיוון... ההדרכה בהכלה. בהכלה, כן. של נטלי ושל לימור, הובילה אותנו לשאול שאלות אחרות. ולא ידענו לאן זה מוביל, אבל היינו מוכנות להתנסות במשהו אחר. בקומה הראשונה ישנו מפלס נוסף. המשימה של ההכלה במפלס זה היא הרחבת ההוראה הדיפרנציאלית בתוך הכיתה השלמה. עבודת ההדרכה שנעשית עם המורים מתייחסת לעבודת ההוראה בתוך הכיתה מהיבטים פסיכופדגוגיים ומתוך ראיית השונות. ראיית השונות מאפשרת התאמת הפדגוגיה לצרכים השונים. באמצעות כלים של מיפוי, מפת התבוננות, פרופיל תלמיד וכדומה, מתאפשרת ראייה מעמיקה ועבודה על הסרת חסמים והטרוגניות. בעבודה זו אנו מתייחסים לכל פרט כבעל צרכים, למורה, לתלמיד ולכיתה בכללה. הקומה השנייה. הקומה השנייה היא עבודה ברמת היישוב. ועדות יישוביות וועדות טרום ההשמה. ולמה זה חשוב? הוועדות היישוביות משמשות כעוד רשת תמיכה עבור בתי הספר. בוועדות היישוביות נוצרת ומתחזקת שותפות בין מערכות השירותים השונים ביישוב למען בתי הספר. הוועדות מאפשרות התבוננות מערכתית רחבה על צורכי החינוך ביישוב. תוכנית מקום בלב בבתי הספר היסודיים ותוכנית יובל בחטיבות הביניים הן שתי תוכניות נוספות המושתתות על תפיסות העבודה של יעד ההכלה. התוכניות הן תוצר של שותפות רחבה שמטרתה ליצור מעטפת לבתי הספר בעבודה מול תלמידים בעלי צרכים שונים. הקומה השלישית. הקומה השלישית עוסקת בפיתוח המקצועי ובפיתוח מערך ההדרכה. במחוז חיפה 8 מדריכות, המשובצות ב-55 בתי ספר יסודיים. מתוכם 3 בתי ספר בתוכנית מקום בלב. המדריכות משתלמות ב-60 שעות, 30 שעות במסגרת המחוז ו-30 שעות ארציות. בנוסף, למורים במחוז מתקיים פיתוח מקצועי מקוון בתחום ההכלה. הפיתוח המקצועי הייחודי משלב בין טכנולוגיה עדכנית והכלה. עלוני ההכלה משמשים כערוץ נוסף להעברת ידע וללמידה.
עלונים אלה מפותחים ונכתבים על ידי צוות ההכלה הארצי, בו שותפות המדריכות המחוזיות מכלל מחוזות הארץ. העלונים מופצים בין המדריכות ומגיעים גם למניפות ההדרכה, למפקחים ולבתי הספר. הנושאים עוסקים בפסיכופדגוגיה, הוראה הטרוגנית בכיתה, צוותים רב-מקצועיים ועוד. הקומה הרביעית. מהקומה הרביעית אנחנו מביטים אל הנוף. קומה זו ייחודית למחוז חיפה. בקומה זו אנו עוסקים בחזון. חזון שהוא כבר מציאות במספר רב של בתי ספר במחוז המודרכים בהכלה. בקומה זו אנו מדברים על שינוי מעמיק יותר. שינוי של השפה בהתנהלותם של בתי הספר בהקשר של תלמידים בסיכון. באמצעות מודל ייחודי לניתוח מקרה, בו נעשה שימוש בצוותים הרב-מקצועיים, אנו משפיעים על התרבות הבית-ספרית, ומובילים לשינוי שנוגע הן בפרט והן במערכת. המודל לניתוח מקרה מציג 6 שאלות. השאלות נגזרות מתיאוריות וגישות התערבות שונות. החיבור ביניהם יוצר שלם שמוביל מתפיסות ועד פרקטיקה. בואו ונכיר את המודל באמצעות דוגמה. ירון תלמיד בכיתה ב'. הוא נוהג להתסיס את תלמידי הכיתה. קם ממקומו, מסתובב בשיעורים, מעיף ספרים ומחברות של תלמידים לרצפה. פונה אל חבריו במילות גנאי, תוך כדי שהוא דוחף ובועט בהם. בהפסקות הוא נכנס לתגרות עם תלמידים שמסתיימות באלימות פיזית קשה. ירון לא רכש את הקריאה בצורה מלאה ובחשבון ידיעותיו בסיסיות. בשיחות שנערכו עם מחנכת הכיתה, ירון הביע חרטה והבטיח לנסות להשתפר, אך האירועים חוזרים ונשנים. בפגישות צוות שנערכו לטיפול במקרה, הוחלט על תוכנית לעיצוב התנהגות. ירון מצליח להתמיד בשעתיים הראשונות של הבוקר, אך לא יותר. ניסוח זה מאפיין תיאור מקרים של תלמידים מאתגרים. הבה ננתח זאת באמצעות המודל. מהם הסימפטומים? הסימפטומים הם תיאורי ההתנהגות הגלויה של התלמיד. אופן הביטוי של המצוקה. הסימפטומים הם השכיחים בשיח המערכתי בבית הספר, ואליהם בדרך כלל מכוונת תגובת ההתערבות. הסימפטומים עונים על השאלה מה התלמיד עשה או לא עשה. מה הם הגורמים? הגורמים יענו על שאלת הלמה. למה אותו תלמיד מתנהג באופן שהוא מתנהג? שאלה זו נעדרת מהשיח המערכתי, וכשהיא נוכחת, פעמים רבות היא מקושרת לנסיבתיות אודות התלמיד. חייו, משפחתו, מצבו האורגני וכדומה. לעתים לשאלת הלמה התשובות נסתרות מן העין, אך הניסיון לזהות אותן מרחיב את ההתבוננות על התלמיד ואת מערך הפתרונות המוצע. המורות, הם למדו איך למפות את הילדים, לשאול שאלות אחרות, שאלנו שאל. כי למשל, מורה הייתה באה ואומרת, טוב, לילד X פוצץ לי שיעור. אז אנחנו היינו חושבים מה צריך לעשות לילד שפוצץ שיעור, דברים טובים, יש דברים מאוד טובים. השיח פתאום היה אחר. מה זה אומר לפוצץ שיעור? מה הוא אמר? איפה פגשת את זה? מה זה עשה לך? מה זה גרם לך לעשות? זאת אומרת, השיח היה אחר לגמרי. ומורות התחילו לשתף מה זה עשה להם, איזה תחושות זה העלה בהם. ואז עלינו מדרגה. ואמרו לה, והתחלנו לדבר על, לא על הסימפטום, אלא על הגורמים. שמרגע שהתכנס הצוות, משהו בשיח גם השתנה. משהו בשיח השתנה. ומה שקרה, שמורים הראשונים שנכנסו, יצאו ואמרו, וואו, היה לי מקום בלב. אילו צרכים עולים? שאלת הצרכים מעלה סוגיות שנוגעות בצרכים הבסיסיים ומכוונות למה שזקוק התלמיד לשם שיפור תחושת ה-well-being שלו. שאלות מהסוג הזה מפגישות את הפרט ואת הארגון עם צרכים שונים ולעיתים אף מנוגדים, ומרחיבות את היכולת להכיל את הפער.
ניסיון לענות על הצרכים מוביל את הפרטים והארגון לתפיסה של ווין ווין, ומכאן לצמיחה והתפתחות במצבי קונפליקט. מהו הסיפור האחר, האופטימלי לאחר השינוי? שאלת הסיפור האחר מובילה אותנו לחשוב ממקום של הצלחה, להסתכל קדימה ולדמיין עתיד טוב יותר לתלמיד. השאלה מציבה את מה שאנו חושבים על התלמיד, ומאתגרת את תבניות החשיבה בהקשר שלו. כוח נוסף לשאלה זו, ביצירה ארגונית משותפת של נרטיב אחר עבור התלמיד, המורה והארגון כולו. שאלות כמו מה ישתנה בנו כשהתלמיד והמורה ישתנו, מובילות לצמיחה ולגדילה של כולם. איפה נפגשים הסיפורים שלנו? שאלות מהסוג הזה מחדדות את הקשר שבין התגובות שלנו לסיפור האישי שלנו בתוך כל אינטראקציה עם האחר. כל סובייקט הופך להיות סובייקט עם סיפור אישי בארגון. השאלות מרחיבות את יכולת הרפלקציה של כולם כמובנות בתוך העבודה היומיומית. ההיכרות ויצירת המקום לסיפור האישי מגדילה את יכולת האמפתיה של הפרטים ומשפיעה על האווירה בארגון כולו. איך נעשית הבחירה? מי בוחר? אז הבחירה היא בעצם בחירה של מחנכת. לכל ישיבה כזאת של צוות פרט מגיעה מחנכת יחד עם מורה מקצועית. מחנכת בעצם בוחרת המורה המקצועית לתהליך. זאת יכולה להיות מורה שנמצאת שעות רבות בכיתה, זאת יכולה להיות מורה שיש לה קשיים מסוימים בתלמיד מאותה כיתה. אנחנו נפגשות לפני הישיבה, המחנכת והמורה המקצועית נפגשות רק איתי, ואנחנו עוברות את התהליך בעצם בשלבים. בשלב הראשון אנחנו נפגשים רק איתי, אנחנו מדברים על הסימפטומים, קצת מנסים לחשוב קודם כל איזה תלמיד אנחנו רוצים להעלות לדיון, איזה תלמיד מטריד גם את המחנכת וגם את המורה המקצועית, איזה תלמיד אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לבנות לו תוכנית התערבות ביחד, בשיתוף פעולה. מה שקורה בעצם בדיאלוג כזה, זה שהמורה המקצועית מרגישה מעורבת יותר, מנסה לכיתה. והמחנכת מרגישה שהיא לא לבד, שהיא לא מקבלת מהמורה המקצועית רק את הרשימה של תלמידים שהפריעו לה, או תלמידים שצריך לדבר עם ההורים שלהם, אלא גם מקבלת ממנה איזשהו שיתוף פעולה ומעורבות בכיתה, לגבי אותו תלמיד שמעסיק אותם. כלומר שנבחר התלמיד, המחנכת והמורה המקצועית יחד בוחרות, ואז על מה מדברים? על מה מדברים? אז יש לנו מודל של ניתוח מקרי. אנחנו קודם כל מנסים להבין מי זה התלמיד הזה. קודם את הסימפטומים החיצוניים, דברים שאנחנו רואים בדרך כלל, וזאת השפה שהיא בדרך כלל שפה מדוברת בבית ספר, מה הוא עשה, איך הוא התנהג, מבחינה לימודית, מבחינה התנהגותית, פחות מבחינה רגשית, זאת אומרת, אחר כך אנחנו נכנסים יותר לעומק, אבל הדיאלוג מתחיל באמת ברמת הסימפטומים, מה אנחנו רואים, קצת על הבית, קצת על המשפחה, אחר מכן יש איזושהי חשיבה של מה גורם לו בעצם להתנהגות הזאת, מה מפריע לו, מה מטריד אותו, מתחילה איזושהי כניסה לעומק, פנימה, איפה זה פוגש כל מחנכת, שזה משהו שבדרך כלל לא עולה בשיחה רגילה עם מחנכת, או בישיבות פרופיל, כשיש צוות רחב של מורים. אנחנו מנסים לחשוב מה הצרכים שעולים, מה מחפש אותו ילד, למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, מה מניע אותו. בעצם מתחיל להיות איזשהו תהליך של אמפתיה, שזה משהו שאם אין את העצירה הזאת ואת ההתבוננות הזאת, לא מתאפשר בקצב הדינמי של בית ספר. מהו הדבר הקטן שאעשה אחרת בפעם הבאה שניפגש? השאלה קושרת בין תפיסות עולם ופרקטיקה. מתרגמת את התהליכים להתערבות ותוצאה. רגשות ומחשבות הופכים ליישום מוגדר בגבולות. השאלות ממוקדות בפתרון, והיישום מוביל לשינוי שמשפיע על תחושת המוביליות בארגון כולו.